سيداتي أنسات القلوب، أهلا وسهلا بكم في بيتكم وفي هذا الاجتماع الأول من نوعه في وسطنا على الأقل. اليوم يجتمع نصف العالم، يجتمع نصف العالم في هذا المكان. نجتمع نحن النساء تحت إطار سياسي. نعم، نشعر بكلمة سياسة وكأنها غريبة لأذنينا، ولكن على ما يبدو أنه آن الأوان أن نلتزم ونقدم لما فيه من مصلحتنا ومصلحة أجيالنا القادمة. نحن الجيل الذي عاش المرحلتين، مرحلة المحافظة على العادات والتقاليد والقفزة النوعية إلى فترة التقدم والتطور، وكان المطلوب منا أن نتطور مع الزمن وسط المحافظة على العادات والتقاليد. طبعاً مش هوية، ولكن واجبنا الضميري يحتم علينا أن نقدم في هذه المرحلة الذهبية التي يأتي من خلالها حزب كلنا لينظر إلى المرأة الدرزية ليس فقط من باب المصلحة، وإنما من أجل تعزيز مكانة المرأة فعلاً وليس قولاً. اعتادوا حتى اليوم إظهار المرأة الدرزية من باب ما نسميه الخبز والزعتر لفة دروزي، ولكن نحن نعلم بأننا أكثر من هذا، فلدينا أيضاً المثقفات والمتعلمات والمهندسات، ولدينا سيدات البيوت المحترمات، وآن الأوان أن يتعرف على صفاتنا وميزاتنا باقي الشعوب. فأثبتنا أننا قد هوقدود. كم امرأة من الجالسين هنا على الأقل هم سيدات أعمال وأصحاب مراكز، وكم امرأة تخلت عن أحلامها ووقفت إلى جانب زوجها ودفعت به وبأولادها إلى أعلى المستويات، وكم أم هنا ضحت ليال من أجل صحة وسلامة أولادها. فكلنا عزيزاتي نساء عاملات، لا يهم خارج أو داخل البيوت. لذلك اسمحوا لي أخيراً وليس آخراً أن أرفع لكم تحياتي. مجبور أعملها يعني لكل امرأة، وأمنياتي من القلب والعقل والصميم. فأنتم وأنا كما ابتدأت نصف العالم إن لم أقصد كله. من جهتي سأستمر بالعمل إلى جانب زوجي أكرم الممثل عن حزب كلنا، جاهدين ومتطوعين من أجل رفع شأن المرأة ومكانتها وتطوير العلم لدفع العجلة الاقتصادية والمعنويات وإعادة تحقيق ما تخليتم عنه من مرحلة ما. أهلا وسهلا. بدي بس حب وضح نقطة مهمة جدا، إنه نحن اليوم مجتمعين مش كسياسة. نعم إنه الأخوات جايين من حزب كلنا، بس نحن مش جايين لدعاية انتخابية ولا لاجتماع إنه بكرة الانتخابات. الأخوات جايين من الحزب داعمين للمرأة وقيادتها في المجتمع الإسرائيلي، وأخذوا على عاتقهم إنهم يقدموا المرأة الدرزية. فإسا نحن بدنا نسمع الأخت كينيرت شو بدها تقول، وبطلب من حضراتكم كل أخت في مكانها وفي مقدارها إنه بعد ما إنها تخلص تقدم نفسها اللي بتحب تسأل وتحكي، لأنه كثير مهم جدا هي تسمع شو موجود عندنا ومين الحاضرات ونحن وين وصلنا الدرزيات. طبعا أهلا وسهلا كينيرت. הוא מאוד מאוד מאמין בנשים, עובדות המון נשים. יש אצלנו, יש במפלגה 4 חברות כנסת, כל אחת מקדמת ומובילה נושאים בתחום שלה, ובכלל לנשים יש מקום מאוד חשוב אצלו. והוא יום אחד באחת הפגישות שלנו אמר לי, לי מאוד חשוב לבוא ולשים את הנשים בקדמת הבמה. אז בואי, אני מציע לך, בואי תקחי, תקימי, אני נותן לך את כל הגב, פורום של נשים, ותובילו יחד כל הנושאים שחשובים לכם לקדם. אני חשבתי, אמרתי עוד משהו, ברגע ששמעתי אבל נשים, אמרתי אני שם,
יחד עם השותפות שלי, יחד עם אוסנת שנמצאת איתי, חוץ מלישון אנחנו עושות את הכל ביחד, מהבוקר עד הלילה, גם בעירייה, גם בארצי. ואז באמת ישבנו, הכנו תוכנית, הזמנו אתכן, אבל הזמנו באמת את הנשים בשלב מאוד, היה לנו חודש בדיוק, ורק להגיע ולעשות כאן הסברה ולהסביר על הפורום, נדרש לנו פרק זמן ארוך יותר וקצת פספסנו את זה. אז אני אומרת שמפה יש לנו לאן לכוון, ואנחנו בגלל זה החלטנו שאת המפגש הראשון של הפורום נשים, אחרי שבאמת חנכנו והיו 500 נשים בכפר המכביה שהגיעו מכל הארץ, באמת כל אחת בתפקיד אחר, באמת נשים, היו ממש, היה מבחר מגוון של נשים, היה מאוד מעניין לראות, הייתה תוכנית מאוד יפה, ומשם אנחנו יוצאות לדרך. ובאמת המקום הראשון שהחלטנו לצאת ולעשות את המפגש, זה פה אצלכם בבית. עכשיו לבוא ולהגיד פורום נשים זה מילה מאוד מאוד גדולה. אתם גם בעצם לא מבינות מה אני רוצה, אוקיי? אז אני רוצה להגיד לכם שאנחנו באנו בתור שליחות. קודם כל שליחות שלה. אני אמרתי לה שאני עכשיו צמודה אליה. מתי שהיא תגיד לי אני באה, מתי שצריך לנסוע איתה, בכל הארץ אני נמצאת שם, אין לי שום בעיה. ויחד אנחנו רוצים באמת להביא את כל המגזר באמת לקדמת הבמה ולשמוע באמת מה לכן חשוב, איפה אתן חושבים שאפשר לקדם את הנשים. אלינו באמת יש את הפלטפורמה, יש לנו חברות כנסת, יש ועדות בכנסת שמתכנסות, אנחנו נעביר אחרי זה במייל מסודר את כל הוועדות שמתקיימות בכנסת, לאו דווקא שנשים מקיימות אותן, בכלל שעומדים בראשם חברי כנסת של מפלגת כולנו. וכל דבר שחשוב לכם ואתן חושבות שיש איזושהי נגיעה או שיש איזה נושא שחשוב לכם לקדם, זה אחד הדברים שבאמת נרצה לשמוע ממכם, איפה אתם באמת חושבות שאנחנו יכולות לתרום. מעבר לזה, מבחינתנו השמיים הם הגבול. המצע שלנו הוא לשים את הנשים בקדמת הבמה, אוקיי? אם זה לקחת איזשהו רעיון שחשוב לכם לקדם ושאנחנו נעזור לכם לפתח אותו, אם זה באמת להנגיש לכם נשים מתחומים שונים. אני עורכת דין, יש עובדות סוציאליות, יש רואות חשבון, יש נשים שמתעסקות בשיווק, יש לנו המון נשים מכל התחומים שבאמת המטרה היא גם לפתח איזושהי רשת, שזה יהיה ווין ווין, כל אחת תוכל לעזור לשנייה ולקדם. אם זה, אם אתם רוצות, אני לא יודעת מה, לקחת איזשהו פרויקט חינוכי, פרויקט של רווחה. כל דבר שעולה באמת על רוחכם ושחשוב לכם לקדם, בשביל זה אנחנו נמצאות כאן. יש לנו את הכלים, אנחנו יכולות לעשות מפגשים יותר מצומצמים, יותר גדולים, להביא אנשי מקצוע שחשוב לכם לשמוע, להביא הרצאות בנושאים שחשוב לכם לשמוע, וביחד בעצם להקים תוך כדי זה שאנחנו שומעות ולומדות את הצרכים שלכם, כמובן בניצוחה של הגברת שיושבת כאן לצידי, ולקדם באמת את הנושאים האלה. אנחנו באמת היום הגענו לשמוע אתכם, וחשוב לי באמת שאחרי זה באמת נעביר את הרמקול אליכן, לשמוע כל אחת ככה מה יש לה להגיד, כדי שנוכל גם לחוש ולדעת מה חשוב לכן. אז אני גם אעביר את המייל ואת הטלפון שלי. אני לרשותכם בכל דבר. אייפה גם תקים איזושהי קבוצה, נקים, שנוכל להתדיין, קבוצת וואטסאפ, ולחשוב איזה נושאים חשובים ומה הרשמים שלכם היו מהאירוע. ואנחנו פה בשבילכם, ונשמח לבוא כמה פעמים שצריך. באמת, מתי שתגידו, גם אם זה בקבוצות יותר קטנות, גם אם כל אחת רוצה להביא למקום שלה או לא יודעת מה, למקום עבודה שלה, לחשוף, אני לא יודעת מה, לעשות איזושהי הרצאה באיזשהו נושא, לאט לאט נתחיל לבנות את זה איתכם. זו בעצם המטרה, ותודה רבה לך שאת מארחת אותנו, ועל הכנסת האורחים המדהימה שלך, שזה לא מובן מאליו, אני פעם שלישית פה כבר, אני כל פעם מתרגשת מחדש, באמת, אני זכיתי קודם כל במשפחה, בחברה אני אומרת, ובאמת זכיתי גם בכן, ותודה רבה לכם על הכנסת האורחים, תודה רבה. אני אעביר לאוסנת ש... יש לה גם כמה מילים, אני בטוחתי לתוך, להוביל איתה את הפורום. בלעדייך לא הולכת לשום מקום. זה עסקת חבילה. זה... כן,
באמת מאוד מרגש. בכובע הפורמלי שלי, כן, אני מאוד מתרגשת, אמרתי את רוב אוכל, זה קרן אור. בכובע הפורמלי שלי, אני מנהלת את מחלקת משאבי קהילה והתנדבות בעיריית הוד השרון, ואני מתכללת עם ארצי ההתנדבות, כל מה שקשור לנושאים של התנדבות, למרחבי התנדבות, נוער, עמותות וארגונים, עסקים וקהילה, על כל הצירי, על כל ציר ההתנדבות, שאנחנו יודעים שציר ההתנדבות זה חוזק בקהילה, זה אחד למען השני, וזה חוזק מאוד חזק. אז תודה רבה. ואני גם קצת על הפורמלי. אז בפורמלי אנחנו נעביר אחר כך שכל אחד ירשום את השם, את הטלפון, את המייל, וגם אם מישהי רוצה משהו שהוא איזשהו פרויקט, והיא רוצה לספר לנו, או רוצה פגישה, גם לכתוב שנחזור אליה. אז בוודאי, דרך האישה היקרה שיושבת פה, איזה שאלה, בוודאי. אז... ערב טוב. אני מתה ביחד, זה לראות את הנשים בעוצמה שלהם, וזה לא משנה מאיזה תרבות, מאיזה קהילה, זה מראה על עצמה. וכולכם, כל אחת ביחד, וכוח ביחד כולנו, זה משהו אדיר. אז אני אספר קצת על עצמי. אני בעצם מנהלת שירות בבית חולים לוינשטיין. אני גם מתקדת הרבה במשפחות הדרוזיות שהן לוחמות, בוא נאמר, מהאדונים הלוחמים והמשפחות. בעבר אני באה מעולם ההייטק, הייתי מנהלת כוח אדם בשכר, גם בבית חולים. אז הרבה עולמות קשורים אליי, תואר השני במנהל ציבורי. גרושה עם שתי בנות גדולות, אחת בת 26, לומדת ראיית חשבון במנהל עסקים, הקטנה, קצינה בחיל הים, שהשתחררה ועכשיו בדרום אמריקה. ואני הכרתי בעצם את הבנות המקסימות האלה, זה לא בנות, זה שואלות לביות, אחת ג'ינג'ט ואחת בלונדיני. והכרתי אותם דרך הפעילות ההתנדבותית, חברתי לעיריית הוד השרון, חברתי לאסנת בתחילת הדרך במובן להתנדבות בבית חולים. אנחנו עושים המון פעולות התנדבות. וכך הכרתי את כנרת, ואיך אומרים, היא אומרת, התאהבנו, ואנחנו אומרים שאנחנו אוהבות, אבל יש פה עשייה, יש פה טרנד, יש פה דרייב שסוחף את כולנו, ואני מניחה ומאוד בטוחה גם שזה, אני רואה את העצמה שלכם בעיניים לעשייה עבור הנשים הדרוזיות, ובשביל זה גם הגברת הנפלאה הזו כאן, אני רואה גם את ההרצה ואת התחושה של אנחנו רוצים לעשות משהו, ויש מה לעשות ביחד. אז שיהיה ערב נפלא, ובהצלחה. תודה. בת דודה שלי שתעמוד בבקשה, למיה, שזכתה אתמול במבחן הנדסאית. בת אחות שלי, שהיא גם עברה אתמול את המבחן, אחות. יפה, יפה. זה מה שאני רוצה לראות שגם לילדים אין גיל. באמת, לילדים אין גיל. אני לא נולדתי עורכת דין. רציתי להיות בגיל 20, אבל בעלי הלך ללמוד ואמרתי, טוב, וקיבלתי איזשהו תפקיד. ובגיל 30, עם שלושה ילדים, אמרתי, ותפקיד בכיר, אמרתי, אני הולכת ללמוד עריכת דין. אמרו לי, איך תלכי, תיכשלי, יש מבחני לשכה, ובאמת 40% עוברים, 60 לא עוברים. אני אמרתי, אנחנו אנשים כוח. כשאנחנו רוצות משהו ויש מטרה, אז עשינו, אז גם אני בגיל, בשלוש שנות ה-30, הלכתי ללמוד עריכת דין, מימשתי חלום שלי, והיד עוד נטויה, יש עוד כמה דברים שאני רוצה ללמוד, אבל לאט לאט. אז אני אומרת, אנחנו תמיד יכולות, אז באמת כל הכבוד, ואין לזה גיל, תמיד יש לנו זמן להתפתח, להוביל. אנחנו, אני אומרת, מולטי-טלנט, אנחנו יכולות לעשות הכל ביחד. כשהגענו אלייך הביתה, לפני חודש, היא בצד אחד הפעילה פה את הטבון, בצד שני כבר נתנה הוראות, מיד השולחן היה מוכן, ישבה איתנו, חיבקה, אני באתי הביתה לבעלי, אמרתי לו, תקשיב, אני תמיד חשבתי שאני יכולה לעשות כמה דברים בבת אחת. אני עובדת, יש לי כמה כובעים, אני קמה בשש וחצי בבוקר, אני מבשלת לילדים שלי, אני הכל. אבל כשהגעתי אליה, הבנתי שהדרך עוד ארוכה והיד עוד נטויה, ויש לי עוד כמה דברים ללמוד בדרך. אז מפה החיבור האדיר הזה. אז
סאמין מסבאיה מוג'דה. שהגעתי בת 30. כן. אני כבר מעל הגיל, אני 65, ועוד חודש אני מסיימת תואר שני. וכמו שאמרת, הגיל לא עושה את הלימודים, וכמו שאמר סבא הרצל, אם תרצו, אין זו אגדה. ואני עדיין לומדת ועובדת, ובכיף. ריגשת אותי. וואו. יש לך חיבוק. אני לא חבדית. ואתמול הנכדה שלי קיבלה תואר ראשון גם כן. תלבית הדרוזית. ברוכים הבאים. אני רציתי לדבר על נושא מאוד חשוב. כולנו זה שר האוצר וזה הזמן לדבר על זה. שוויון בין המשכורות, בין המגזר שלנו למגזר של, לא רוצה להגיד היהודים, הישראלים. וזה מאוד כואב. אני מקבלת משכורת. יש לי הרבה חברות, עם אותו תפקיד. אפילו אני יותר ותק, ופתאום הם יש להם את כל ההטבות שבעולם. ואנחנו, אין לנו. וגם השוויון בין המשכורת של האישה לגבר. אם אני באותו משרד ויש לי עובדים באותו תפקיד, שהוא גם אוטומטי הוא מקבל יותר. על זה צריך לעבוד. זה את צודקת, גם אני איתך לגמרי בכיוון הזה. אני סמירה, אני פה תחת כותרת אישה. רוצה לברך קודם כל את אחת שהצליחה לשכנע אותי לצאת להשתתף בערב כזה נחמד. מספיק שאני, ההזמנה הייתה בשם שלה, אז אני השתכנעתי כי היא אישה שמלאה את המקום שלה בצורה מאוד נאה, מאוד ערכית, מאוד נקייה, ככה ש... גאווה לכל אחת מאיתנו להיות פה אצלה בבית. גם בעוד השרון היא מככבת. אצלנו היא כבר כוכבת. תרבי עלי כאילו. כמובן, גם בעל הבית, דוקטור אכרם חסון, חברי הכנסת, הוכיח לי לפחות בתור בת מהכפר שהוא אדם ראוי ללכת בעקבות שלו. הוא נותן, ידע טוב מאוד לתת לאישה את המעמד הנאה. אני זוכרת, אני אשתף אתכם בקטע כזה אישי. אני הייתי ילדה בכיתה ו', ואז זה היה לפני הרבה שנים, למה שאני עדיין צעירה, רק ככה. בחור כזה נאה נכנס לכיתה ואומר, אני רוצה תלמידים. בחור, הוא לא מורה והוא לא בעל תפקיד, הוא כלום. אז המורה שם שואל אותו, למה? הוא אומר לו, אני רוצה לפתוח קבוצה של ילדים, ואני רוצה לחנוך אותם. זה לא היה פה, הוא לא היה מסגרת כזאת. אז יצא בחלקי להיות אני ועוד ילדה והשאר בנים, כי הקימו אז מתנס בדליה, ולא היה מקובל שהבנות ייכנסו למתנס בצורה חופשית, והלכנו בדרך. בזכותו, יש הרבה תכונות אופי בגיל שלנו, שאנחנו לקחנו מאותו בחור צעיר שנכנס לחדר. והיינו איתו כל הזמן, בפעילויות, והוא השאיר אותנו בהרבה דברים, שאז לא שמו לב לילדים, לא שמו לב במיוחד לבנות. ופה, תודה לאכרם על זה שהרבה תכונות אופי זה בזכותו. עכשיו, אני הצגתי את עצמי כאישה. אישה מבחינתי זה כוח סיפולת. זה עמידות, זה דבקות במטרה, זה עקשנות, זה חוצפה כשצריך, זה עצבים כשצריך. זה הכל תחת כותרת אישה. אנחנו במגזר שלנו, מצבנו מצוין. יש לנו הרבה הצלחות אישיות, יש פה מלא יהלומים, איך שאמרת, כל אחת והסיפור הצלחה שלה. אבל אין לנו את המרקם הזה שיחבר אתנו ביחד, שנהיה כוח. ואקרם ואיפת היום נותנים מהבית הזה הזדמנות שאני מאוד מעריכה באופן אישי.
למה דיברה על סוגיה מסוימת, ואני יכולה לדבר גם על עוד סוגיה, למשל של הילדים של בעלי הצרכים המיוחדים שנמצאים בתוך דליה, ואין להם מסגרות, ואין להם תקציבים. יש לנו מקום מאוד מיוחד בלב לילדים עם צרכים מיוחדים. אנחנו גם אם נצטרך ניקח אתכם לסיור, להנגיש לכם באמת לראות מה אנחנו עושים בעוד השרון. יש בית מיוחד שנקרא בית עמיחי, שמגיעים לשם ילדים עם צרכים מיוחדים, עושים איתם עבודה נהדרת. זה סיפור, זה היה גם בטלוויזיה את הסיפור על מי שהקים את זה, שיש לו בעצמו ילד עם צרכים מיוחדים. אז זה גם עוד נושא שמאוד את יכולה להגיד שלי זה חשוב לקדם את זה, ואנחנו באמת נדע איך לשים את זה באמת בקדמת הבמה. זה לא רק הילד או הילדה, זה גם המשפחה, האבא והאימא. ברוך השם, אני אישית לא, אין לי את המקרה כזה, אבל אני חשה את החברים ואת החברות שמתמודדים יום יום עם דברים כאלה, ופה לצערנו אין את המעטפת שתחבק ותיתן מענה. ויש לי עוד סוגיה שאני הייתי רוצה. אני חייבת אחת שזה ממש מדהים אותי איך הדברים הולכים במקביל. לפני 4 חודשים בערך הייתי פה בדלית אצל ברווחה, מי שמנהל את הרווחה, אבל אצל הקולגה שלי, שאנחנו מובילים משהו שהוא ארצי, זה לא בחלק שלי, זה משרד הרווחה תחום ההתנדבות, זה נקרא עוצמת ההתנדבות. תמונה. סמיר אמרה שאין כל ממסד שיכול לגבש כל כאב, כל מי שיש יושבת כאן, יש לה כאב אחד, אם זה מהבית, אם זה מהמשפחה, אם זה אישה שהיא קרובה בפני עצמה. האסיפות האלה של נשים ביחד, גם מהמגזר היהודי, גם מהמגזר שלנו, אין ספק שזה משהו שעם הזמן, ואני מתעוררת, וכמובן עשיתי הכל, אבל אנחנו ננסה ככה להקל עליך, נביא לך הכל מוכן. הישיבות האלה, המפגשים שלנו, נשים הדרוזיות ונשים היהודיות, זה משהו שמחבר את הכוחות. אני כאישה דרוזית שרצתה מאוד להצליח, לא רציתי להצליח רק במגזר, רציתי להיות איפה שהמדינה כן נמצאת. פעלתי שנים, זה על חשבון הבית, זה על חשבון הילדים, זה על חשבון הכוחות האישיים שלך, האישיות שלך, זה לא קל. עכשיו, יש הרבה נשים שהן עדיין בתחילת הדרך, ואין להם דמות כוח, זאת אומרת, אנחנו צריכים אנשים, احنا بدنا ناس اللي احنا نقول هاي قدوتنا بدنا نمشي وراهم بدنا نحضر حدا هون بدنا نتعلق فيهم بدنا نكون زيهم بخبره زي ده دبر شروطي بوتي انا كانسانه اولى حتى لو اني بكوف بقبعه ثنائي روتيني في جامعه شكون في لغه بوليتي روتيني كي اي سبب برجع شيش لها دغما عشان الناس يكونوا مصلحين انت تتصل ليوت شو كم وحده منا قاعده هون بتقول انا كاسه ركبت المسعام ما تعلمتش ما عملتش ما سويتش ما اشتغلتش بس هذا الاشي ممكن احنا نغيره اذا احنا مسؤولين ومنقرر ومنصمم انه زيها زمان للشنوي اوكي ونحن نعسي اذا كنرد شوف انا مثلا بجيب لك لمشال غالية بات 65 بمرت شي سيبت طوار شني دقماء شي لو دقماء سمال دماش شو كتات نجيب طوار اوكي וגלי התחילה כל החיים שלה שני בשני בשנת, היא הייתה נגיד מסעית, היא שונה, גלי זה דוגמה שהיא מאוד יפה, היא חצתה כל גבול. עכשיו, כזה דבר, צריך לקחת מבחרת של נשים שהן מובילות, יש לנו גם עוד חודדים שיתנו, משהו שמתחבר אליי, היא חגנה חלק פה, עורכת דין לשבת, יש גם עוד אנשים פה מאוד בכירים, ויש לנו גם את הנשות שהן עובדות בבית, כמו שאמרת איפה, לא חשוב אם את מחוץ לבית או בתוך הבית, כולנו נשים עובדות. ובסטאפ הזה, בגוף הזה, הכוונה, ואנחנו מתחייבות. כל דבר, זה נשמע כזה הזוי, זה נשמע כזה, אוקיי, שמענו המון. אבל פעם ראשונה אנחנו, יעני, מתאספות כאן כנשים ביחד, ואין ספק שהכוח הנשי הוא לא כוח רגיל. הוא לא כוח רגיל, אנחנו נעשה את זה. כל דבר, כל כאב, אם זה מילדים קטנים, אם זה עד האישה הכי מבוגרת, ואם זה נזקקים, ואם זה כל דבר, ויש פה התחייבות שנקח את הדברים הלאה. מספיק שאנחנו מתחילים להיפגש ולשבת אחד עם השני, נוציא את הדברים וצריך לבוא לאיזשהו מקום. הדול ג'מאה, הונה, בדאו לבחלה. זאת אומרת, אם יש לי משהו... אם יש משהו
שאנחנו צריכים אותו, כמו של דבר, שיפרטו לנו אותו, אנחנו צריכים לדבר עם האנשים האלה. אין ברירה. זה האנשים האלה הם אלה יותר קרובים, ואנחנו הדרך שלנו יותר קשה. זה הזמן לנצל אותם, ואנחנו כן לנצל אותם עד תום. ואני לא רוצה לראות אף אחד שנשארת פה עם משהו בבטן. אני רוצה לשמוע את כולכם, כל אחד בכאב שלה. אפשר גם להניח את הדבר הזה, לדבר כאילו, כל מה שאנחנו מוצאות כאן זה יישאר כאן. בסופו של דבר זה יבוא למקום טוב. אנחנו נשים, יש לנו נסואן, אנחנו אין לי פמיניזם, כל הזמן. بس كثر ما انا تعبت لو وصلت وبعد ما عم بتعب انا اليوم سوبر فيمينين سوبر اشاع وبسمع المراه والمراه بتتعب والمراه بتنطق والمراه بتعطي كل شيء لتوصل وتاكل واي تعود المراه بخلص عليها بس احنا قوه نحن قوه نحن اللي حسيت شنو ماشي كل هاي الزلام ما عملتوش مضبوط فيش الرجال ما يصيح لو يصيح في ورا مرة כן, עורך הדין, אני משמשת גם כדירקטורית בחברת חשמל. כן. אני מאחלת... את מצביעה להצטדרות היום? לא. לא? לא בסדר, יש לך כוח, למה לא ממשתו? אני מאחלת לנשים הרבה הצלחה, כי אני יודעת שהן כוח וכוח אדיר. ואני שמחה באמת שיש פורום כזה שבאמת בא, כי לא נתקלנו בכזה דבר בעבר. באמת, זה באמת מצל טוב. יחד עם זאת, אני עדיין לא מצליחה להבין איך אתם כן תתרימו. למשל, אני יודעת בכנסת אפילו אין אישה דרוזית אחת. לא משנה באיזה תפקיד היא יושבת, אפילו אין תפקיד אחת הכי זוטר שיכול להיות. אז אני אשמח לשמוע איך את יכולה איך את דואגת לזה שכן יהיו נשים במעמדי מפתח, בתפקידים שיכולים כן להשפיע, אם זה בממשלה, אם זה בגופים גדולים, כגון בנקים ואחרים, שזה לא נמצא. ואני מכירה כל כך הרבה בחורות מוכשרות, שתפקיד מנהלת סניף, עדיין אף בחורה דרוזית לא הגיעה. וזה אומר דרשני, זה אומר דרשני. מנהלת סניף מה, בכלל? בכלל, כן. טוב. אני אשמח לשמוע. אז אני אשמח להשיב לך. קודם כל לא באתי למכור חלומות. אין לי פה בכיס לא תפקידים. עצם זה שהגעת, אני יודעת שבא, לא באת למכור חלומות, כי כבר שמענו חלומות. כן, בדיוק. כן. אבל אני באתי לעשות. ואני יכולה להגיד שאני אשת עשייה, אוקיי? יש מאחוריי שנים של עשייה. אני יודעת לעשות, אני יודעת להניע דברים. וגם אני, תשמעי, עם כל התפקידים שיש לי, אני לא מפזרת את הזמן שלי לחינם. במקום שאני חושבת שלא יהיה בו תועלת, אוקיי? זה ווין ווין בסופו של דבר. אני באה אליכן, אין לכם ולא היה שום דבר כמו שהם אמרו פה. מהסוג שלנו לא היה פורום נשי כזה. עכשיו אני יכלתי לקחת את הפורום הנשי שלנו ולעבוד בכל הארץ ולהישאר, את יודעת, עם הנשים שלי שאני נתקלת בהם. שאני נתקלת בהם ביום יום ולקדם ולעשות. לא, אני אוהבת ללכת למקומות שקשה. אוקיי? אני אוהבת ללכת למקומות שאיך אמרו, הקרקע חרוכה, אין פה שום דבר. כי אני חושבת שלהתחיל במקום שאין בו כלום, זו בעצם המלחמה והעשייה האמיתית, מאשר לבוא למקום שכולם שבעים והבטן מלאה והכל בסדר. יכלתי ללכת לשם. אני מתערבבת עם כל סוגי האוכלוסייה. הדלת שלי פתוחה באמת בהמון מקומות בגלל הכובעים שיש לי. אבל לא, אנחנו אוהבות להוביל שינוי, אנחנו אוהבות לקחת אתגר. עכשיו אני אבוא, מה אני, התשובה לשאלה שלך היא כזאת. שוב אמרתי, יש ועדות, יש נושאים שחשוב לקדם. אני כפורום אנשים נמצאת גם היום, היה את הבחירות בהסתדרות. קידמנו בעיר שלנו, עבדנו. אני ארצה בהמשך לקבל, ודיברתי עם שר האוצר, כל מיני תפקידים שיכולים להשתלב בהם בהסתדרות, אוקיי? כשאני אקבל ואני אשב, יהיה לי באמת את הדברים האלה ביד. אני כמובן שאני אקח קודם כל גם בחשבון את האוכלוסייה הדרוזית שאני יושבת איתה פה. בכל מקום הגיע שאני... הגיע הזמן, להגיד לך את האמת, אני לא רציתי להתייחס למשפט הזה כל כך, אבל כן חשוב להגיד אותו, לצערי, ושוב אני אומרת לצערי, השרים שהיו עד עכשיו בממשלה, עד עכשיו נזכרו בדרוזים רק כשיש יום הזיכרון. יום למחורת שכחו מאיתנו. ולא משנה אם זה לגברים או לנשים כאחד. זה המצב, לצערי.
קודם כל זה, זה מאוד קשה לשמוע את זה. כן, אני מרגישה. זה חבל, כי אני באמת אמרתי גם שאחד הדברים שמאוד מקשרים אותי חזק, ואני יודעת שאצלכם פחות אוהבים לשמוע את זה, זה באמת את החיבור הזה שאנחנו כתף מול כתף, באמת. יוצאים, לוקחים באמת, אתם ניצבים איתנו ביחד בזמנים הכי קשים. נכון, במקום. נלחמים, גם לי יש בת לוחמת, ולוחמת שנכנסת פנימה, אז אני יודעת מה זה. אז אני באמת מבינה את החיבור החזק הזה, ובאמת יש פה פער מאוד גדול. מה היה, למה, כמה, אני לא יודעת, אני לא באה לדבר בשם אף אחד, אני לא שגרירה של אף אחד, כן. אני לא יודעת למה עשו ככה או ככה. אני באתי, נכנסתי לחלקת האלוהים הזאת, ופה אני מתחייבת שמפה אני אצמיח את השינוי. אני מתחייבת פה לפני המון נשים, יחד עם השותפה שלי לדרך, כן? יש לך שותפה מדהימה, ברור. ואני בטוחה שתצליח איתה. בלעדיה לא הייתי באמת נכנסת לתוך זה, גם אני עשיתי את החושבים שלי יחד עם השותפות שלי, ותראי, אני קודם כל באה נותנת את הזמן שלי. וכמו שהזמן שלך הוא יקר, ואת עורכת דין, אז גם אני בעלת משרד עצמאי, גם הזמן שלי יקר, אבל במקום שאני באמת חושבת שאני יכולה להביא שינוי, שמה אני משקיעה באמת את הזמן שלי, את הערכים שלי, כן. ואני חושבת שזה ישמש דוגמה לכולם, והניצחון הוא של כולנו, גם שלך, גם שלה וגם של כל אחת שיושבת פה. כי ביחד אנחנו כוח. אם כל אחת תביא את האינטרסים שלה לחוד, זה לא יעבוד. אבל אם אנחנו כולנו נתכנס אחת בתוך השנייה, ואני יכולה להתחייב שאני אעשה את הכל, אני גם אמרתי שאני מוכנה לרוץ איתך וללכת, לכל מקום, להתחיל בדלת ולהמשיך בכל הארץ לאן שתקחי אותי. אז זאת ההתחייבות שלי, ומפה אני יוצאת לדרך, ואני שמעתי את מה שאת אומרת, ולקחתי את זה לתשומת ליבי. וכשיהיה לי גם משהו ממשי, אנחנו נתקדם, נתכנס ונשב. ועכשיו אנחנו בתחילת הדרך. זהו. תודה רבה, עניין. אני רוצה להוסיף משהו, השאלה שלך באמת במקום, אבל היא די מפתיעה אותי מבחינת התוצאות. שכרגע בישראל. אבל אני אומרת, התחלה כזאת של פלטפורמה כזאת, בזכות נציגה מדהימה שיש לכם כאן, יכולה להיות הניצן הראשון להוביל בעצם נציגות בכנסת, תחשבו על זה. אז אם לא גברים, אז נשים, אבל אנחנו כולנו... זו הכוונה, זאת הכוונה. נהיה הקול שלהם. מפה יכול לצוץ משהו שהוא נראה בהתחלה לא יכול להיות, וזה יכול להיות. כי התחילו לקדם דברים, ואז יהיה משהו. אבל ההתחלה, חייבים להתחיל עם לא הכוח ולהאמין שאנחנו מסוגלות את מה אנחנו נעשה. עוד. איפה את בתחילת המפגש דיברה על הדור של היום שהוא בעצם משלב את הדור של פעם, שהוא דור של עקרונות וערכים, והדור של היום שזה הקריירה ולהתפתח והליברליות וכל. אני לא מכיר גמריה, אז אני לא יודעת על בעיבידון. עכשיו את מבחינה לי תוך כדי. מה שמצד אחד היה את הפיקה הדרוזית, מצד שני היו מוהנדסות, נכון? נכון. אז בחברה שלנו, בחברה הדרוזית, קיימים פערים. הפערים האלה קיימים כי מצד אחד יש את הנשים שכל מה שהן יודעות זה הפיתה, באמת הפיתה הדרוזית, לבשל. אני גם פוגשת הרבה נשים בתחום העבודה שלי. מה את עושה? לא אמרת לנו, רק שנדע. יש לי מכון ספא פרטי שאני מנהלת אותו, ובנוסף אני גם מאמנת אישית, קאוצ'רית. אז יוצא לי הרבה שיחות עם הנשים, ויש נשים שכל מה שהן יודעות זה לשמור על הנכדים, לבשל, לתמוך בילדים וזהו. ויש את החלק השני, שזה בעצם כל מה שהם יודעים, זה העבודה, הפרנסה, הלימודים, ולאט לאט אני מרגישה שאנחנו כאישה דרוזית, אנחנו מתחילים לאבד את הזהות שלנו. ואני מחפשת את האיזון הזה. אני חושבת שאת כן יכולה להיות אישה, אימא לילדים, וכן להיות אישת חיל, ובמקביל גם להיות אישה משכילה, אקדמאית, ועצמאית, ופורחת ומצליחה. ולצערי, אני לא רואה את זה הרבה במגזר שלנו. אני רואה או זה, או זה. אין את האיזון. שחור או לבן. כי מצד אחד, צריך יותר, להעלות יותר מודעות בקרב הנשים האלה, כל מה שהם ידעו זה לבשל ולהכין את הילדים ולעזור גם לילדים אחרי שהם מתחילים.
מתחתנים ולטפל בנכדים, צריך לעלות שם המודעות. וכן, להכניס כל העניין הזה של ה... שמעבר לעשייה, יש פה אישה עם צרכים מיוחדים, יש את, איפה את, כאילו, כי רוב האנשים הדרוזיות של פעם, הם שמים את עצמם בצד, בצד, ממש ממש בצד, וכל הזמן עוזרים לכל מי שמסביב. ומגיעים לאיזשהו שלב בחיים, כמו שאמרה שפה, שמרגישים שפספסתי, שהם, אין להם שמחה. אין להם שמחת חיים, אין סיפוק עצמי, אין מימוש עצמי. עכשיו, מאיפה זה נובע? הם אפילו לא מכירות. הייתה לי איזה אחת שאני מאמנת אותה, כשהתחלנו את האימון, היא פתאום אומרת, תקשיבי, כמה שזה נשמע דברים פשוטים וקטנים, אני בכלל לא שמתי לב לזה. ופה צריך להעלות יותר מודעות לנשים של פעם, שיש אותך, ויש את היכולות שלך, ואת כן יכולה להצליח, ומעבר למשפחה ובישול יש עוד מלא דברים לעשות. ומצד שני, גם הדור הצעיר של היום, הייתי מצפה לתת להם יותר הכוונה, וכן לשמור על הזהות שלנו כאישה דרוזית. ומפה אני רוצה להתייחס גם לנושא הנשים הדתיות. אצלנו האישה הדתייה הדרוזית יש לה מוגבלויות, גם אם היא הכי רוצה ללמוד וגם אם יש לה את היכולות, אבל הדת מגבילה אותה. ופה אני חושבת שנכנס לתפקיד שלכם לעזור לאישה הדתייה, באמת לעזור לה לגעת בנושא הזה. נגיד אישה דרוזית היא לא יכולה לצאת מחוץ לכפר, אישה דרוזית דתייה, היא לא יכולה לצאת מחוץ לכפר וללמוד במרכז אקדמאי. אז כן הייתי מצפה לבדוק את הנושא הזה, שכמו שיש בחברה החרדית, יש בתי ספר לחרדים ומשקיעים בהם, ויש להם את התנאים המיוחדים שלהם, ושם המדינה משקיעה כסף ומשאבים. אותו דבר גם בחברה הדרוזית, לבוא ולהשקיע משאבים באישה הדתייה, שכן יהיו לנו נשים דתיות משכילות, כי תכלס אישה מאושרת, אימא מאושרת, או כל אישה מאושרת, כל מי שסביבה יהיה יותר מאושר. ואני כן בעד שאישה תממש את עצמה ותתפתח ותגיע רחוק, וכן תשמור על הזהות שלה כאישה דרוזית, ואני מקווה שיגיע היום הזה שנוכל לראות אישה דתייה שיש לה את היכולת ללמוד בכפר ולקבל תואר אקדמאי, לא תעודה, לא מתפשרת, תעודות יש. מכוונת גבוה. כן, להגיע למצב שכן תהיה לנו את היכולת בכפר הזה, שלא חסר בו נשים עם יכולות, שיוכלו ללמוד בתוך הכפר, ליד הבית, לשמור על על המשפחה, לא, על הערכים והרגילים שלנו. על הצביון שלא לצאת החוצה. פשוט לעשות לך חיים כלים שתוכל לממש את עצמה. לתת לה כלים באמת שיעזרו לה להגיע למקום הזה. וזהו, ותודה רבה לכם. אני חושבת שאת בחרת במקצוע המתאים. כן. יש לך את זה ואת יודעת להעביר את המסר. ואני חושבת שגם לך יש תרומה מאוד... ערב טוב לכם. אני אדבר ככה, קודם כל אגיד, יש משל ערבי אומר, אחרי כל גבר מוצלח אישה. קודם כל, אז יש לנו אישה. זאת ספק. אחר כך, מה שדיברו הבחורות, תרשו לי, שאני אסכם מה שאמרו, כי כולם, אותו דבר אני צריכה לדבר. קודם כל, למיה אמרה בקשר למשכורות, זה נכון, יש פער בין גבר ואישה, בין תפקידים, יש פער של תפקידים, אישה כמו למיה שיש לה תעודות ומוכשרת ויש לה משרד שהיא מנהלת משרד מאוד ענק, לעומת זה יש לה עמית שהוא מקבל משכורת יותר גבוה מהר, לעומת שאני עובדת גם כן יש לי משכורת, לעומת שיש מולי עמית אחר שהוא מקבל יותר כי הוא גבר ואני אישה, זה אחר. דבר שני, אני הגעתי לכנס כזה, אהבתי, כי אהבתי את עפת, אהבתי את ההזמנה שלה, והכי שווה להגיע לכאן. אף פעם לא הגעתי לכנס פוליטי, אבל הגעתי. מדבר אחד, כי כל פוליטי שמגיע לדליה, עושה בי, הגעתי. אבל אני רוצה תכלס. מה התכלס של הגעת הפוליטי הזה לכפרי? אם אתם מגיעים לכאן, ואתם מבטיחים לבחורות כאלה שמגיעות כי הן מצפות ממכם שתעזרו לתת,
לקדם, להביא אפשרויות, עבודות, קידום בחורות, קידום נשים, לימודים, כל התחומים, אם זה בצרכים מיוחדים של הילדים, כי אנחנו יודעים מה זה צרכים מיוחדים בבתי הספר, את הכל. אז אנחנו נשמח להגיע כל פעם לכנס כזה, אבל אם אנחנו באים להגיד וי, אנחנו הגענו, חבל על הזמן. שלכם ושלנו, נכון? אז אני הגעתי לכאן בתקווה, ואני בטוחה, וכולם בטוחות שאתם באתם לתרום, לא להגיד וי, כמו השאר. אז נחזק את עצמם. אבל ביחד זה כוח. כן, זה בטוח, זה בטוח. אני ואת נעשה את השילוב הזה, אבל אני צריכה את את איתי. אני איתך. בסדר, אז אני אשמח. כל פרויקט שאמרו הבחורות כאן שחסר לנו, עשית, יהיה מוצלח, אז אנחנו אמרנו את ה-V, הם נכון. בסדר? נחמד מאוד לשמוע. יש לי תשובות. אני רוצה לקחת קצת משקל מהגב שלכם. למה שאמרה הבחורה שעכשיו אני הכרתי, כבוד גדול להכיר. יש לנו כתובת בינינו, לשאלות שלה, לתמיהות שלה. למשל, העניין של הבנות הדתיות. אנחנו כבר חודשים, יש כיתה, למשל, זה תואר בחינוך בגורדון, שהיא ערוכה ומוכנה ונבנתה במיוחד בשביל הבנות הדתיות. כן. אנחנו לא מצליחים לגייס את הבנות. כי השייחים לא מקבלים את ה... נגיד לך מה? שנשים דתיות ילמדו בגורדון, לכן זאת הסיבה ש... אני לא במקום של להתווכח, אני לא מצפה ממנה שתבוא מהוד השרון בשביל לפתור את הבעיות של הנשים הדתיות, כי זה צריך להיפטר בינינו לבין עצמנו. וגם כל העניין של זהות האישה, אני אתן לכם דוגמה ככה בכלילות. פיתה, אם זה אתה, יש לי דוגמה לסיאן, סמירה וכולם, לבנות גרעין. نحن عشاب نحن البسيس نحن بنات قرعين شيبي كل التسكولين من نسوت لهابين جام تبينوا لو كان لهابين ما زي دجيه وما زي لو وما زي مقبلات الكيميات عم تخوت لهابين اذا لقات لقات نحشوب اخ لهنجيش حتى شي ينجيشوا لهم كرمودي معاد كان الصبر شو بكره شبع صوت نحن نسيم لبنات قرعين احنا القرعين مش رتسه اليوم القرعين شيبي هكل شو لنشيم למקום הנכון, נוכל מן הון לצאת להמון דברים. احنا גרעין. מי שחשוב לו, יישאר. ומן הון חלינה נקמל في الحكي. בעיות اللي هن קטנות, קטנות, קטנות. אולי זה ייקח זמן. תעלו בס שווי דמדי, احنا بعدنا. ואז... זה דבר זה כללי יותר. נקבי יותר חלינה في الكללי. רגע, אבל אני רוצה... יש, מטבע הדברים, יהיו נשים שיהיו יותר פעילות, שיש להם יותר זמן. ויהיו נשים שיהיו פחות פעילות, אבל זה לא משנה. ברגע שיש את הגרעין ואת התשתית, מי שיהיה לה יותר חשוב להיות פעילה בנושא X, תהיה בנושא X, מי שיהיה לה חשוב בנושא Y, יהיה נושא Y, וביחד, שוב אני אומרת, יחד זה כוח. זה לא חייב להיות שכל הזמן אותה אחת תהיה בכל המקומות. זה חשוב שתהיה קבוצת חשיבה, קבוצת ליבה, שתעביר את הנושאים, וכל אחת באמת, במה שהיא תוכל, היא תתרום את המקום שלה ואת הזמן שלה. כן, אני רוצה לדבר, השם שלי נעמה. אני מצטערת שקמתי ככה ממש, יש פה, אני חושבת שהעניין מאוד חשוב. מה אנחנו צריכים לעשות? איך להתקדם הלאה? אנחנו, נכון, כבר קטן יחסית, אנחנו מתקדמים מאוד יפה, אנחנו מתפתחים מאוד יפה. יש אלה שקפצו ממש רחוק, יש אלה שהם בעלייה מסוים, והכל בסדר. אין נכון ולא נכון, אין אישה דתייה ואין אישה כאילו פחות, ולא, כולנו בשוויון. ואני אישית גם כן רואה, אני לא נגד כל גבר, בכלל לא. אני אישה ואוהבת את הנשיות שלי ואוהבת את המקום שלי מאוד. ואני יכולה להגיע, לא בזכות, לא גבר, בזכותי, בזכות עצמי. אני נשאלת על הגבר שלי, זה עוזר לי, זה תמיכה. בלעדיו אני לא יכולה. הבן שלי גם גבר. אח שלי גם גבר, אבא שלי גבר, הוא שהעצים אותי, הוא שגידל אותי, הוא שממש הרים אותי, וזה מה שאני גאה בו. בלי גבר אנחנו לא יכולים לחיות. שנייה,
אז אנחנו פה במקום של התפתחות. סליחה, מורי להסיים בבקשה. אנחנו פה במקום של התפתחות, וזה בסדר גמור. סך הכל, אני חושבת, סליחה, אני חושבת דבר אחד, אנחנו בעלייה, בהתקדמות, אנחנו צריכים את הכלים. אני כאימא, אני עובדת, יש לי ילדים, אני אשת בית, אני אוהבת לעשות עוגות ואוכל ופיתות והכל לילדים שלי, ואני גאה בזה. אני צריכה, אם אני רוצה לקדם את הסביבה שלי, אני צריכה כלים. אין לי כסף לפתוח עמותה. אני צריכה את העזרה, אני צריכה את המקל שלכם. וזה פה, אנחנו יושבים פה, אני באתי במיוחד מפה, גם של איפת, אבל זה לא רק ככה. איפת כבודה אצלי. מונח ממקומו, אבל אני רוצה לקדם, נקודה. זה שאישה כזו, אישה כזו, זה לא מעניין אותי. אני רוצה לקדם, אני צריכה את העזרה שלכם. אני רוצה להקים. זה שיש מעבר, הפער בין השורשים שלנו וההתקדמות, זה עושה קצת בלבול. אני צריכה אנשים כמונו, שנשב, נעשה עמותה, נחזיק את הילדים, הנוער. הילדים שהם צריכים אחרי בית ספר, מה לעשות? לא כל היום על מחשב ועל זה, לפטופים והכל. אני רוצה לקדם אותם, אני רוצה לעטוף אותם, אני רוצה לתת להם חינוך מיוחד, אני רוצה לתת להם ערכים מיוחדים. להוציא אותם מהחדר עם המחשב בדיוק. וה... אז יש, אפשר לעשות, אפשר לעשות עמותות, לאסוף את הילדים האלו, הנערים. מה עושים בני 15 ו-16 אחרי 4? לתת להם תוכן. בדיוק. זה מה שאני רוצה, ומצטערת מאוד שהתפרצתי לכם, מאוד מצטערת לכם. ערב טוב לכולם. אני מברכת אתכם בדלית אל-כרמל, וברצוני להודות לאיפת על ההזמנה. מעריכה מאוד. אני עליה, עליה חליל, פה מדלית אל-כרמל. אני אלמנת צה"ל, אמא לשני ילדים, לבת שהיא עוד מעט מסיימת כיתה י"ב וילד בכיתה י'. אני לאחרונה סיימתי את לימודיי בתואר שני בהוראת עברית כשפה שנייה, מורה ביסודי, ואני מאוד שמחה מהמפגש הזה, שבסופו של דבר נוכל לקדם ולתרום למען החברה בכלל או למען האישה בפרט. מאוד התחברתי לארזה על המילים שלה, שאנחנו חייבים לדון הרבה בפרויקטים, לדאוג לפרויקטים בקרב הנוער, כי הנוער אצלנו אין כלום בשבילו, כמעט במיוחד בשעות הפנאי, שצריך מאוד, צריך לחשוב ולשבת ולדון בהרבה נושאים, לשאוף. אני אישה מאוד אמיצה ומאוד שאפתנית, ואכפת לי מאוד שהאישה תתקדם בחברה הישראלית ותגיע למשרות ממשלתיות. ושוב, אני מודה לכולם, ועוד נשב ונדבר. אני אישה רוצה ואוהבת, ובאתי לדבר על זכויות האישה הגרושה, האישה הדרוזית בעיקר. אני רוצה ואוהבת ללמוד לימודים אקדמיים באוניברסיטה, ואין לי תקציב. אז באתי לדבר על זה. תודה. אישה גרושה בעצם במגזר. אוקיי. كلكم انا خصوصا هيك وقفت وبدي احكي بدي الكل يسمعني ترشوا لي دبر بعربي كان لا افشي افشي اتذكر ما اني خليت دبر عبيد بيجي تبينه موت خشوب موت خشوب بتصين كان اني اخذت الصفاء موت خشوب وبتصين على اشياء دروزيت اما نحن نخزر بمكور لسافتوت شيلانو كולם خزكوت כולם השקיעו, כולם במצב שהיו, במצב שהיה קיים אצלם, עשו את המקסימום בשביל להצליח, בשביל להתקדם, בשביל, כאילו עשו את המקסימום בשביל לעשות הכל, ולא היה להם שום אפשרות. ובכל זאת הם לא ויתרו כל הזמן. אני זוכרת את סבתא שלי, אישה מאוד חזקה,
כמו, נגיד, כמו גבר, ממש. מה לא עשתה? הייתה הכל, וגם סבתא שלי השנייה, וגם אני מכירה הרבה הרבה נשים דרוזיות. הנה, נהגת מסעית יש לנו פה. נהגת מסעית. לא, מאוד חשוב. גם אני מכירה הרבה נשים שבזמן שלא היה אפשרויות להתקדם, הם עסקו בלי הרבה אומנות. כן, ממש, כאילו רוצה להדגיש שהאישה הדרוזית היא מזמן חזקה, ונמשכת להיות חזקה, ועכשיו רק רוצה, כאילו, כל המפגש הזה זה רק להביא לנו משאבים וכסף, תכלס, בשביל להתקדם ומענה לדרישות שלנו. תודה רבה. سعيد جدا انه انتم لبيتوا دعوه عفت والطاقم النسائي اللي حضر لهذا الاجتماع وساعد عفت كذلك الاخت صفاء وبعض الاخوات مثل كنيرت واسنت اللي اجوا مخصوص لهون هاي ثالث مره بيجوا خلال مشابه الاتحاد بمكرهي ميدانه الكرمل في نسواء في خايا بيرشلايم في عبدت بعبوده مؤد مخبدت مؤد احرائيل برما اخي كبوها بكنيست אבל זה לא מספיק כי מגיע לנו על פי המפתח 9 עובדים יכולים להיות נשים וגם גברים מגיע לנו 2% אין לנו חוץ מעובדת אחת הבעיה גם קשורה בכן בנשים שאין הרבה שאיפות נשים לא רוצות להגיע לנציבות שירות המדינה לא מגישות מועמדות למכרזים אולי מתוך פחד שלא יקבלו אותם שאין מי שידחף אין מי שיעשה את הכל ולכן אני החלטתי בקדנציה הזאת לבקר את כל המנכ"לים במדינת ישראל בקדנציה שהייתי ב-2012 אני הלכתי לשרים הלכתי למשרדי הממשלה זה לא הצליח הפעם אמרתי מי שמנהל את המדינה זה המנכ"לים ולכן עד היום ביקרתי אצל 44 מנכ"לים הייתי אצל 6 מנכ"לים לבנקים המובילים במדינת ישראל 4 נשים בנק לאומי מנהלת הבנק אישה בנק ישראל מנהלת הבנק אישה בנק הבינלאומי אישה בנק דיסקונט אישה רק 2 גברים בבנק הפועלים בבנק המזרחי השאר נשים איפה שלא הלכתי, הלכתי למנכ"לית משרד הפנים שבינתיים היא עזבה, אני אמרתי לה, בדקתי את המשרד שלך ואין לך אף אישה דרוזית. אמרה לי כזה דבר, אמרה לי אקרם, אני מתביישת, אבל אם אתה חושב שאני קמה בבוקר וחושבת על האישה הדרוזית, אני מטעה אותך ואתה גם טועה. אני קמה כדי ליישם את העבודה, להתקדם ולהתפתח. השאלה כמה נשים דרוזיות באו והגישו מועמדות כדי להיות. אומרת לי באותם מילים, תשמע, ממחר, כל מכרז, אני נותן את העדפה לאישה דרוזית, אבל בבקשה תביא. מנכ"לים של הבנקים עשיתי איתם עסקה. כל בחורה דרוזית, עם תואר ראשון בכלכלה, או בסטטיסטיקה, או במנהל עסקים, מתקבלת מטעם הבנק ישירות. כבר יש לנו 3 בנות. אחד הבנות היא מדלית אל-כרמל. ויש לנו בחורה מבית ג'ן ובחורה עוד בחורה מסג'ור. ולכן אמרתי, לא יעלה על הדעת שמתוך 42 משרדי ממשלה כנרת, ב-39 משרדים אין אפילו אישה דרוזית אחת. עכשיו, גם אנחנו אשמים. למה ישנו? נכון. למה לא עשינו כלום? יש פתגם בערבית אומר, אללה ביסמע מן אל-סאקת. לכן, גם לנו יש בעיה. אי אפשר כל הזמן להגיד, חיים ומשה שיושבים בירושלים אשמים, ואנחנו לא אשמים. אנחנו קודם כל אשמים. אני אמרתי, היום האישה הדרוזית היא משכילה, היא חכמה, יש לה ראש על הכתפיים. בתקופה האחרונה 3 בנות מדלית אל-כרמל סיימו רפואה בהצטיינות, יש לנו עורכות דין, הייתה לנו מועמדת בחורה מפקיעין לשפיטה להיות שופטת בבתי המשפט במדינת ישראל, יש לנו הרבה נשים, יש לנו בחורה במשרד ראש הממשלה שמתעסקת בכל החברות הממשלתיות, ולכן אני רואה שיש אפשרות, אבל צריך לא רק לעודד, אלא צריך שהאישה תאמין בעצמה ותבין שיש לה את הביטחון העצמי ויש לה את היכולות והיא יכולה לשנות. ואני אומר לכם, במדינת... מה? דוקטור בסכנסה. נכון, אני ראיתי את קמלה, וקמלה בזמנו גם עודדנו אותה, ואני זוכר שדיברתי איתה בהתחלת הדרך, לפני שנסעה לארצות הברית, הבחורה הזאת, היה לה חזון, והיה לה יעדים, ואמרה שאני מגיעה לשם בכל מחיר, והיא הגיעה לשם. לכן צריך להאמין שאין דבר בלתי אפשרי. השאלה, מה השאיפה שלנו? גם השאיפה שלכן צריכה להיות מותאמת לשוק הישראלי. היום יש 10,000 נשים ערביות, מורות, עם תעודת BA ותעודת הוראה, אין להם מקום תעסוקה אחד. יושבות בבית, למה? כי ההורים קבעו שהיא תלך להיות מורה. פתאום הילודה ירדה אצל הערבים, אצל הדרוזים ירדה, אין יותר פתיחת בתי ספר וגני ילדים, והמורה בדרך כלל נכנסת 30 שנה למשרד החינוך עד שיוצאת, ולכן אין תפקידים.
למה לא חשבו על הייטק, למה לא חשבו על הנדסות, למה לא חשבו על משהו שקשור בשוק התרופות, בכל, יש לנו מהנדסת באחד המפעלי התרופות, מקבלת משכורת יותר ממני כחבר כנסת, בחורה מוספיה. ולכן אני אומר, גם ההדרכה הזו, וגם השאיפה האישית שלא יכתיבו לכם לאן ללכת, כל אחד צריכה לחשוב מה מתאים לה, מה טוב לה, איך השוק מאפשר לה, איזה תעסוקה. אנחנו חיים במשכורת אחד. אני אמרתי מעל במת הכנסת שאחינו היהודים, כנרת מכירה את כל התזה שלי, בסוף החודש בוכים עם שתי משכורות. אנחנו חיים ממשכורת אחד, 60% ממשכורת אחד. אז איך נגמור את החודש? אנחנו משלמים אותו מחיר חשמל, גם אצל כנרת וגם בדרך כלל אותו תעריף. גם טלפון, גם בנזין, גם אוטו, אנחנו משלמים אותם מיסים ואותם מחירים, ולכן קשה מאוד. אנחנו בסוציו-אקונומי 3 מ-10, יש יישובים עוד 2 מ-10, ולכן לא במקרה כל ערבי ישראל, כולל המעוטים, הדרוזים והבדואים והצ'רקסים, אנחנו בתחתית הסולם מבחינת ההישגיות, מבחינת ההכנסה החודשית הממוצעת, ומבחינת הסוציו-אקונומי. סוציו-אקונומי בודקים אותו על פי השכר שאנחנו מקבלים, כמה שכר נכנס, מה רמת החיים שלנו, ולכן אנחנו נשארנו מאחור. עכשיו, אנחנו גם אשמים. השאלה, אם לנו יש אפשרות ללכת נגד הזרם ולשנות, או להגיד, אני לא רוצה להולך עם הזרם, למה לי להיות בפרונט נגד? אני אומר, מי שלא לוקח אחריות, בחיים שלו לא יתקדם ולא יגיע ליעדים. כל אדם, אם את מאמינה במשהו, תלחמי בכל העולם. תשיג את... עכשיו הדור השני, עכשיו הוא כן. מתחיל לפרוץ דרך יותר... אז זהו, לא צריך להכתיב לנו תנאים, ולא צריך להכתיב לנו קו מחשבה, ולא צריך להכתיב לנו דרך. כל אחד צריך לבחור. אותו דבר עם הילדים שלכם. אל תכתיבו לילדים שלכם מה ללמוד. תתנו להם לבחור. ואני תמיד נותן דוגמה, אני כל שנה נותן הרצאה בבית בירם, אצל הילדים הקטנים. בכיתה ו-ח' היו 500 תלמידים בעולם. אני שאלתי איך שהתחלתי, אמרתי, מה אתם רוצים להיות בעתיד? הרים ילד, ככה, כזה נמוך, קטן, בין 12-13, אומר לי, אני רוצה להיות הרמטכ"ל הבא במדינת ישראל. אף ילד לא צחק בעולם. אם זה היה אצלנו בעולם שלנו, היינו עושים הילד הזה צחוק. כי אנחנו לא מעודדים, לא מפרגנים, לא תומכים, לא מקדמים, וזה גורם לנו לפעמים נזק אדיר. והילד הזה, בסופו של דבר, אמר לי שהוא ואבא שלו עשו תוכנית, והוא מתקדם עם התוכנית, והוא לא סתם אמר את הדברים האלה ככה כדי להגיד לי שהוא רוצה להיות רמטכ"ל. ואני חיבקתי אותו בסוף, נשקתי אותו ואמרתי לו, אתה תהיה רמטכ"ל. ולכן זה חשוב מאוד גם, כל אחד מכן תתמוך בשנייה ותגיד לה, את תגיעי ואת תהיי שם. ויש הרבה נשים שהוכיחו שאפשר להגיע לשם. השאלה מה עושים? אני נמצא שם בכנסת לא בגלל הפוליטיקה. אני נמצא לשנות את המצב. אני עובד גם אצל אחינו היהודים, גם אצל הערבים, אצל הדרוזים, בכל מקום. אני כל יום ביישוב אחר, כדי לשנות את המצב, כי נמאס למיעוטים, במיוחד מסיסמאות ודיבורים. 69 שנים אנחנו מדברים על שוויון, ואנחנו שומעים גם מחברי הכנסת, גם מהמגזר שלנו והמגזרים האחרים, כל הזמן מסיסמאות ודיבורים. אנחנו רוצים להפוך את הדבר הזה למעשה ולקדם אותו. אני שמח שאני נמצא במפלגה חברתית שבראשה עומד אדם חברתי, אדם שמוכיח את עצמו. הנה עובדה, בתקופה האחרונה יש חוק מיוחד שלו, זה תוכנית החיסכון לכל ילד, שאם אתן משתתפות ב-50 שקל יגיע הילד עד גיל 18 יקבל 40,000 שקל, אם לא 20,000 שקל, והוא מסתכל על כל האזרחים אותו דבר. אני אמרתי, בני המיעוטים יש להם יותר ילדים מהיהודים, כך שהשר שלי לפחות הוא לא מסתכל על אפליה, הוא מסתכל על כולם באותו מעמד, באותה רמה, הוא רואה אנשים ולא צבעים, וזה חשוב מאוד. זה דבר אחד קטן, אולי מ-200 דברים שנעשו בשנה האחרונה, כדי לעודד את האוכלוסייה ולקדם אותה ולטפח אותה, אבל אני לא רואה מנהיגות נשית שמובילה את המהלכים. כואב לי הלב שאני הולך להרבה מקומות, ואני לא רואה אישה בורצת דרך שבאה, מתווכחת, שואלת ומתעניינת. ולכן, כשדיברתי, כנרת פנתה, ואני עשינו חוג בית אצלה גדול מאוד, ואז דיברנו והיא אמרה, אני אוהבת את האישה הדרוזית, אני רוצה ללכת לשם, ואני רוצה לשנות, ואני מאמינה בזה. ואני לא רק הערכתי את זה, אני בשבילי כנרת איזה אחות, היא מהמשפחה. ואוסנת אותו דבר, וכל הנשים שהן מסביב לפרויקט הזה, הן באו בתוך אמונה שצריך לעשות, והן לא מחפשות תגמול ולא מחפשות פוליטיקה,
אלא מחפשות באמת איך לשנות את המצב במגזר הדרוזי. נפגשנו עם אנשים ברמה, נפגשנו עם הרבה נשים, ושפה הובילה הרבה מפגשים בהרבה כפרים בירקה, ודיברנו עם אנשים הדרוזיות בכל הכפרים באותו מעמד. אני גם מדבר עם האישה הערבייה אותו דבר, גם המצב שם לא הכי מזהיר ולא הכי טוב. ואני אומר, אם ברגע שהאישה תוביל את המהפכה החברתית הכלכלית במדינת ישראל מהמגזר הערבי, גם מצב הערבים משתנה, גם מצב המיעוטים משתנה, גם מצב הדרוזים משתנה, וזה יביא לצמיחה כלכלית חברתית בכל התחומים. כל עוד שהאישה מאחורה ואנחנו מחצית החברה רק מתקדמת והמחצית השנייה לא מתקדמת, אז אנחנו לא נתקדם לעולם, לא נגיע לשום יעדים, הפערים יישארו גדולים מאוד ואין מה להשוות. ואני שמח שיש לי גם במפלגה הרבה חברות כנסת פעילות מאוד. יש לנו מירב בן ארי, היא חברת הכנסת מספר 1 שקיבלה בקואליציה. אני קיבלתי מספר 3, אבל יש לי עוד חברת כנסת שקיבלה מספר 2, ויש לי עוד חברת כנסת שקיבלה מספר 4. אנחנו מתוך 6 מהקואליציה, 5 ממפלגת כולנו. זה לא במקרה, כי אנחנו מאמינים בנושא החברתי, מאמינים בנושא הזה השוויון, איך לקדם, איך לעשות, נמאס מהדיבורים. אז אני שמח מאוד קודם כל על ההיענות שלכם. אני רוצה להודות לעפת, ואני כל הזמן גם בטלוויזיה אמרתי את זה לפני יומיים, או ברדיו אתמול אמרתי את זה, שאני בזכות עפת נמצא. אם לא הייתה עפת לידי, אני לא הייתי מצליח. כמובן שאני לא מפחד מעפת, אני אומר לכם את האמת. זו האמת, אם לא הייתה אישה דוחפת ומקדמת. אני כבר סוגר 28 שנים בפוליטיקה. אתן יודעות מה זה 28 שנים שאתה לא בבית, שהיא מגדלת 5 ילדים והיא מגדלת נכדים, ואני כל הזמן או בחוץ לארץ או בירושלים או במשרדי הממשלה, ואני חוזר מאוחר. אם לא הייתה אישה כזאת תומכת ומאמינה בדרך ומוכנה להקריב למען החברה ומוכנה לקבל אורחים גם בשישי וגם בשבת, כי אין לנו שישי ואין לנו שבת, היא יכולה להעיד, השבת הזאת היינו בכפר יסיף, אחרי זה היה לי חוג בית בשפרעם בשכונה הבדואית, ביום שישי גם היה לנו אורחים, ואחרי זה היה לנו חוג בית. אתמול חזרתי מיישוב יהודי ליד זרזיר בשעה 12 בלילה, כי הייתי אצלהם, ולפני זה הייתי ברדיו, ולפני זה הייתי במודיעין, ולפני זה הייתי ראש מועצת קלנסווה באותו יום, ואנחנו מסתובבים. היום גם עכשיו חזרנו, לפני בערך פחות משעה חזרתי ממודיעין, ואנחנו מהבוקר רצים כדי לשרת את האנשים. אנחנו לא עושים טובה לאף אחד, צריך להאמין. פוליטיקאי, בן אדם ישר והגון, צריך להאמין ולעשות את הכל. דרך אגב, אני גם רואה אשתו של ידידי היקר אבו לוטפי, שהוא היה חבר כנסת. אתמול שאלו אותי, מי לדעתך חבר הכנסת הכי טוב שעשה לדרוזים? אז אמרתי מה שאמרתי בצורה הכי גלויה, והוא לא היה לידי ולא חס וחלילה כדי להתחנף ולהגיד, אלא הגיע הזמן להגיד את האמת. אנשים רגילים להשמיע לכם מה שאתן אוהבות לשמוע. אנחנו נשמיע לכם רק את האמת. גם מי שיקבל את האמת, אהלן וסהלן, גם מי שלא יקבל את האמת, לפחות יעריך אותנו שאנחנו לא מרמים ולא זה. גם אשתו של שגריר ישראל, אלוף משנה שהיה בשגריר ישראל בוויטנאם וסיים בפירו, אחד האנשים החשובים מאוספיה, גם הגיעה. יש לך כאן מחנכות, יש נשים נפלאות, יש לנו, התברכנו בתוך החברה הדרוזית לנשים שבזכותן החברה הדרוזית גידלה את החיילים הכי טובים. 84% מהדרוזים משרתים בצבא. זה בזכות האישה, כי הגבר עבד, והיא דאגה שהחינוך הזה לערכים, לכבוד, לאהבת המולדת, לאהבת המדינה, יעשה בדרך הכי ישרה והכי טובה. אבל לצערי לא זכו לקבל את מה שמגיע להם. לכן ברגע שאתם הגעתם לכאן היום וישבתם מולם, אני לא רציתי להתערב, לא רציתי גם לבוא, רציתי להגיד אולי שלום בסוף, אבל באמת, כי אני רוצה שהעסק הזה ילך בדרך הכי ישרה והכי הגונה. אני סומך עליכם בעיניים עצומות, כי אני תמיד אצל היהודים אומר, אנחנו התברכנו בכנרת ובאוסנת ובכל אנשים שישנן בתוך המפלגה, שעושות עבודה קשה מאוד ועבודה מקצועית ואחראית בלי שכר ובהתנדבות, באות כדי לתמוך ולקדם, וזה מבחינתי כבוד גדול מאוד. עוד פעם, אהלן וסהלן, אנחנו תמיד לרשותכם, הבית הזה זה הבית שלכם, ואנחנו נשמח להקים את השדולה למען האישה הדרוזית בכנסת. אמרנו את זה ואנחנו מתכננים, ואז נארח אתכם בכנסת, ושם נתקוף את יושב ראש הכנסת, למה לא ממנה עוד 8 או 9 אנשים בתוך הכנסת. אז ברוך הבא, ורק הצלחות. תראי, לפי המצב בעשור הזה לא נשאר לנו זכויות. אני אמרתי למנכ"ליות של הבנקים,
אם מי שישתלט על הכלכלה בישראל בתוך 6 מנכ"לים, 4 מנכ"ליות, אז לא נשאר לנו כלום לגברים. אנחנו בעוד כמה שנים נצטרך לבקש שוויון עם אנשים. אבל אני מתגאה בזה, ואני מייחל לנו שנגיע למצב הזה שאנחנו נבקש בתור גברים את הזכויות, ואתם תגיעו לרמה שתנהלו את המדינה ותנהלו את כל הכפרים הדרוזים גם. שפה, אנחנו יותר חזקים מהם. אני רוצה להגיד משהו. בשמחה. ברשותך, אז קודם כל אתה לא היית פה שאנחנו פתחנו, אז אני באמת רוצה להגיד לך תודה. אני באמת מרגישה שזה משפחה, זו שותפות באמת לדרך ושותפות אמיצה. אמרתי שכשאני הכרתי אותך שהגעת אלינו לחוג בית, אני התאהבתי בעוצמה ובמילים שלך ובכנות ובמה שאתה מקדם, ואני גם נמצאת בכל הקבוצות, אז אני רואה מה אתה עושה מהבוקר עד הערב, ובאמת מוקירה ומעריכה, ואני חושבת שאנחנו נתברך אם יהיו לנו עוד כמה חברי כנסת דרוזים שיובילו ויעשו את מה שאתה עושה. וסיפרתי שדרכך הכרתי את האישה המדהימה הזאת, שלא הכרתי אותה לפני וישר נכנסה לי ללב. וגם אנחנו עם המשאבים ועם כל העבודה שיש לנו, שאנחנו מובילות, אז באמת אנחנו לא באות ושמים את הביצים שלנו שבסל, במקום שאנחנו לא חושבות שנוכל לעשות שינוי. ופה כמו ששמעתי את הנשים, ובאמת קיבלנו המון חום ואהבה, אבל הם באו באמת, וגם כל אחת עם הכאב ועם הדברים שלה, באמת הציפו את זה. ואני חושבת שהאתגר הוא פה, לבוא במקום שיש בו שממה בתחום הזה, ובאמת להפריח את אותה שממה, ולהוביל יחד בשיתוף פעולה את הנשים האלה קדימה. נכון. ובאמת אני מודה על הכנסת האורחים הלא מובנת, שזו פעם שלישית. אני כל פעם חוזרת הביתה נפעמת ומספרת, ואמרתי לבעלי... המובילה בכל זה, אנחנו סומכים בעיניים עצומות על עפת, כי עיפת הוכיחה מהרבה שנים, לפני שדוקטור אקרם היה בכנסת, הוכיחה שהיא חברה של כולם, אוהבת של כולם, אהובה על כולם, וזה נותן נחת לאנשים שרוצים ללכת בדרכה. והיא תוביל. מנהיגה, בגלל זה זאת השותפות. לא בגלל אקרם שהוא חבר כנסת, בגלל שהיא עיפת. אני מוכן לפנות לפי מקום, אין דבר. אני חשוב לי להגיד שזה שותפות. זה באמת, גם אנחנו הולכות אחריה. ברכה גדולה שיש לנו עפת. תודה רבה, מי יוסף. תודה. תודה רבה.